ברוכים הבאים להגרלה של כריות, what the fuck! השעה 4 והנה החדשות, עוד הגרלה! גם הפעם אני אשלוף מהאריזה כרית קטנה ומפתיעה ואתם תנחשו מה יצא, וניל או נוגת. 20 הראשונים שינחשו נכון יזכו בסופרייז! מאחז כריות what the fuck מהודר. מוכנים? עשיתם שפגאט? יצא לי נוגת. עוד אחד. ברוכים הבאים להגרלה של כריות what the fuck! השעה 4 והנה החדשות, עוד הגרלה! גם הפעם אני אשלוף מהאריזה כרית קטנה ומפתיעה ואתם תנחשו מה יצא, וניל או נוגת. 20 הראשונים שינחשו נכון יזכו בסופרייז! מארז כריות what the fuck! מוכנים? קדימה. עשיתם שפגאט? יצא לי נוגת.